התחלתי. מאמה היצירה המדהימה, מאמה היצירה המדהימה, מאמה היצירה המדהימה, היצירה המדהימה, תמיד חם חם חם, תוציאו את הטושים ואת החומרים ותתחילו לטעות בסרטונים. יש לי סחרחורת, והיום נלמד לקשש קשת, ונעשה מסיבה שכולו קשתות ופרחים. אז מה צריך? אז איזה, מה הבאת היום? אני הבאתי את הפרחים, אני הבאתי חתיכות סלוטי, ואתם תראו בעצמכם למה. וגם הבאתי קשת, שזה בעצם הדוגמה. אנחנו נקטוף פרחים לא באותו צבעים. אותו דבר. אוקיי, שירי, מה את הבאת? אני הבאתי...
שלכם צלה מעולה. That's all.